שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, החיים על פי גולי. היום אני אראה לכם את כל המוצרים שהכי שווים לקנות בסופר פארם. טוב, אז הדבר הראשון שאני בטוחה שכל הטיקטוק מפוצץ בו זה המקרצף פנים. שמים פה את הסבון ומקרצפים איתו את הפנים ואז שוטפים את הפרצוף. זה מקרצף פנים של החברת סוקו. לוקחים את זה. וזה מעמד של זה כמו פלאפון. הלו, כן. טוב. אז פשוט לוקחים את זה. שמים סבון, אני לא רוצה להראות לכם את הסבון כי זה מלוכלך. שמים את הסבון כאן ומקרצפים את הפנים ואז שוטפים את הפנים ועם זה מנגבים. אז זה המוצר הראשון מסוקו. אז המוצר שיכול לעזור לכם הכי שאתם שוטפים פנים זה האלו. זה כזה משהו ששומר לכם סרטים לשיער. שמים את זה ככה. אני חייבת להראות את הכל. שמים את זה על הפרצוף, על הרצפה. ואז לוקחים את זה לכאן ומושכים ומעלים עד שאתם ככה. ואז כזה מעלים עוד קצת ומוציאים את האוזניים. ואז גם אתם חוסכים, וגם אתם אחרי זה חוסכים לא להרטיב את כל הבגדים כי זה עוזר לכם לשמור על השיער יבש אם אתם שמתם ג'ל ואתם לא רוצות שזה ירד. אפשר גם לשים על העיניים שהם לא ירדבו ואז יהיה לכם כאבים ותנסו להוציא את זה. טוב, אז עכשיו אני אראה לכם את המוצר שכולם נראה לי מכירים אותו. זה הטינט לשפתיים. אני לא רוצה לשים אותו כי בסוף הסרטון אני אגיד לכם משהו ואתם צריכים לחכות עד סוף הסרטון. אז כדאי לכם להישאר בטוח, אתם תרצו אותו. מי שלא אוהב את טינט ושונא כי שזה מורח לכם את כל הפרצוף, מי שלא אוהב את זה ואומרת שזה לא טוב, אז יש גם את טינט לשפתיים. אבל מה הקטע? אתם יודעים למה יש פה ריבועים? יש פה ריבועים כי זה רוצה הרי ריבוע נכון מהצדדים אי אפשר להיכנס. רק מהאמצע. אז זה אומר שזה לא יכול להתלכלך כאן, מסביב כל הפרצוף. מסביב כל זה. זה של חברת מייבלין, הם הוציאו את זה, וגם זה הציל לי את החיים, כי זה אני לא ממש התחברתי אליו. כמו זה, יש כזה דבר. שמים על השפתיים. מושלם. ולדין זה מתאים לילדות בנות 10, כמוני. מי שממש אסור לה בגיל 10 לעשות עיצוב גבות כי זה ממש לא טוב, כמו שאני לא עושה, אז הוציאו סקרה מברשת. אבל מה הקטע? אתם רואים את החוטים? כמו קקטוס. הסתכלתי על התוקי שלי, עשיתי תוקי במקביל. אם יהיה רש זה ממנו, לא ממני. אז לוקחים את זה, שמים את זה, זה גם לרשים אחרי זה נראה לכם. 1, 2, כבר נראה לכם גבות של מייקי. עוד 1, 2, מייקי. לרשים את זה, 1, 2. שמתם מסקרה שעושה לכם את זה עד לשמיים. טוב, זה מוצר שלוקחים אותו וזה משהו ענק שמסביב יש ורוד ועושים עם זה כזה סומק גדול. מושלם, זה מתאים לכם מי שהכי רוצה להיות עדינה עם סומק, לא עכשיו להיות כמו, איך קוראים לו? כמו להיות דרור מאח הגדול. אמא שלי הביאה לי את זה מאיפשהו, אני לא יודעת מה. טוב, אבל זה לא סתם ברונזר. אם אתם לא יודעת איך זה נראה ואין לכם ברות בבית,
הלו. יש פה מראה, פודרה, מראה. זה ורוד ממנצנט, וזה הכי מתאים למי שרוצה לשמור על יופי. וזה גם, זה לא כזה עכשיו, לא בריאותי, זה עושה פיצונים. זה לא עושה פיצונים, אם לא שמים הרבה. וכל הסיפור שאני מראה לכם, זה שווה. וגם בדקתי את הכל לפני. ואתם יכולים לדעת, ואתם יכולים לסמוך עליי, יכולים ב100%, שזה הכי מעולה. זה מסכת שפתיים שלי, שאבא שלי קנה לי. ואז היא עושה את השפתיים רכות וזוהרות. אימא'לה, אני ממש הייתי שמחה כי ראיתי את זה בכל הטיקטוק ובכל ה-for you. אני השתגעתי למה אני את זה. ופתאום אני קולטת שאבא שלי מביא לי את זה. קפצתי מהספה. אפשר לשים את זה כמה, אני לא יודע אם שיהיה כזה זוהר להראות לכם. טוב, יאללה, אני אראה לכם. זה מושלם וזה מתאים לכל בת שרוצה שיהיה לה שפתיים ממש זוהרות. זה לכל אחת וזה מתאים לה. אל תגידו שזה לא מתאים, כי אני יודעת שזה מתאים. זה סרום לשפתיים, ומי ששאלת אותי, תמיד שאלו אותי בתגובות מה זה סרום. אז עכשיו אני אסביר לכם. סרום פשוט יש שפתיים ריקות, וזה גם ממש מתאים לכם, כי תמיד יש יובש, ואתם לא רוצות לשים משהו כזה לא טוב, למשל, כמו כזה, ג'ל. כמו ג'ל, טוב, ככה זה נראה. וזה בצבע ורוד נדיר. עכשיו אני אראה לכם, אתם תהיו בשוק שיש לי כמות כזאת. יש לי עוד כמות של ספוגיות, אצל כל המשפחה שלי, כל המקומות. אפילו בדנמרק הבאתי לי גל קצת שישמור לי. מה אני אעשה? אני רוצה שקצת יהיה לי כזה כפור. מה, לא מגיע לי רול. טוב, זה פאף כזה, שזה נעים. וזה ממש מתאים לזה. לוקחים קצת. אין לי כוח לשים כי שמתי כבר. ועוד אחד, זה למייקאפ. שמים מזה ממייקאפ, ואז לוקחים את הצד החלק, לא את הצד הזה, למה זה יעשה לכם נמשים, ואז שתשבו ותגידו, מה, יצא לי פיצונים ולא שמתי לי. מייקאפ זה למה תולה ילדות. מייקאפ, זה מייקאפ, זה כמו מייקאפ, רק מייקאפ קשה ולא נוזלי. שזה יותר מתאים. טוב, ויש מוצר אחרון, ואני מקווה שאתם נהייתם. טוב, אז זה לא בלו, שזה גם סומיק. נדיר. טוב, עד כאן היה הסרטון שלנו. תגיבו אם אתם רוצים חלק 2 של החיים על פי גולי. ביי!